חשים עצרתנו אלוהים, את המעבר מבקשים, חש לא חשים עצרתנו אלוהים, את המאמצים אנחנו מבקשים, חש לא חשים עצרתנו אלוהים. עם ישראל כל כך אהב את המקום הזה. היו זמנים יפים כאן במצרים, אבל אז התחלף המלך והימים היפים התחלפו בימים הקשים. לקחו להם את החופש, שפכו את כולם לעבדים. מרים תיזהרי! הנה הוא ערב עוד אחד, מה נשאר לבן אדם? הנה הוא ערב עוד אחד, תתחמו יותר כמו כולם. למען נמשיך לחיות ויכולים לזה חיים, כמה נמשיך לזכות מכל ביד קשה מהמצרים. נראינו להם אל תעצרי, תמשיכי בלעדיי, כי דם מסיר נשמע. עוד ועוד גזרות, עוד ועוד חוקים, זה כל כך קשה לעם היהודי, והם משתדלים לעזור אחד לשני. עוד ציווה מלך המצרים לבני ישראל, כל בני עיירות היורה ישלחוהו. המשיכו לעבוד. אנחנו מבקשים, חש לא חשים עצרתנו אלוהים, את המאמצים אנחנו מבקשים, חש לא חשים עצרתנו אלוהים, את המעבר מבקשים, חש לא חשים עצרתנו אלוהים, את המאמצים אנחנו מבקשים, חש לא חשים עצרתנו אלוהים. עזור לי, עזור לי, אלי עזור לי, עצר אותנו אלוהים. אל תדאג אחייתם, תרדם במנוחה, והנהר לבוד חיל חוף מבטחים, תדע שאני תמיד אהיה שם בשבילך. אחי הקטן, אחי היקר, עכשיו בתיבת השוט על מהנהר, המים יישאו אותך, גלים ילוו אותך, תראה תעבו אותך, ולכתך. יברכך ונשמרך, אלוקים איתך בדרכך. שקט בבטחה, תזכור את שרתי, תנצור את אהבתי בתוך לבך. רחם השמיים גם עליי, תקבלו את כל הבטחותיי. ובביתי בעולם, תינוק הדרך, ולהיום בתיה, ברוב ביקש שתפסיקי לרחוץ באור. אני אוהבת לבוא לכאן. מה יש לך לעשות כאן? יש פה תחושה כזאת של קסם. איזה קסם? יש פה מים, המון המון מים. יש כאן שקט, ואני יכולה לדבר עם האלים שלי, שיקשיבו לבקשות שלי, וימלאו את כל מה שחסר לי. מהיום, מהחיים, אליך שירה יסע, אל תשת בגלים. לא תהפוך לב, ליבי יהיה שלי, אתם הכל לבן, לתינוקים. ציפן סימן ציפן ליאור, וקרמה יסכים עבור שמחות, ותהיה לשמור סימן לחיות, אשמח הכל עליי, יקר כמעט עיניי, ושמור בתיה, תראי תינוק. יש פה תינוק!
אני לא מאמינה. אני כן מאמינה. תראי, הוא מחייך אליי. איזה חמוד. אבל מה תעשי איתו? אני אקח אותו איתי לארמון. אני אציל אותך. אני אשמור עליך. אף אחד לא יפגע בך. אני אקרא לו משה. כי מן המים יש הציעו. כאילו היה הבן שלה. כן, משה גדל בארמון. הוא גדל יחד עם פרעה, רמסס שהיה אחיה הקטן של בית יה. כל יום לאחר יום העבודה הקשה, מרים הייתה מתגנבת בשקט בחצר הארמון ומסתכלת על משה שלה. איך האח הקטן שלה גודל, איך הוא הפך להיות גבר מקסים. ממש נסיך מצרים! אמא, איפה את? אמא... משה? אנחנו מאחרים להפטרה. תראי מה מצאתי. מה הייתי עושה בלעדיך? היי, למה שתעשי משהו בלעדיי? אני תמיד כאן, בזמן, במקום. רק שכנראה שזה לא המקום הנכון. לא, אמא, אנחנו לא נתחיל שוב את השיחה הזאת. אבל לפי החוקים אני אחות הבכורה ואתה הבן שלי. אז אתה מי שצריך למלוך. אתה גם יותר מתאים. לא היית רוצה להיות מלך? אני מלך, אמא? מה פתאום? רמסס מלך נהדר, הוא חולם על זה מאז שהוא ילד. את לא יודעת איך הוא מתרגש לקראת הטקס. אני חייב ללכת להרגיע אותו. יש בך את הכל מה שמנהיג צריך. בשבילי, אתה מלך מצרים. ובשבילי, את האמא הכי טובה בעולם. בואי, אנחנו מאחרים להפטרה. אני לא מאמינה. למה מכל הרקדנים במצרים קיבלתי דווקא חבורת הבטלנים שכזו? רק תגידו לי, מה לא ברור לכם בצעדים של ריקוד ההכתרה? אני חוזרת שוב. צעד, צעד ינשו, סטופ, בסם, נחש מתבדק, חתול מיילד, מיאו, הצידה חיפושית המזל. הבנתם? זה כל כך קל. קדימה בבקשה, לספירה שלי. 5, 6, 7, 8, 13 ומתחילים. צעד, צעד ינשו, סטופ, בסם, נחש מתפתל, חתול מיילד, מיאו, הצידה חיפושית המזל. זה נורא. אין דבר. כשאני המלכה, הדברים נורא אחרת. כן, מה? הכל תלוי במי שנמצא בראש הפירמידה. מה אתם מסתכלים? איפה הפרחים? איפה הקדים? למה אני צריכה לעשות את הכל? מה? אני בריאה? לא, אני מצריעה, אני חבורה. כמה וואק, אני עמומה, אני רוצה להצחיק, אמא. איזו התרגשות, דמעות לי בעיניים, המלך מתחלף, היום כאן במצרים, ותראו ברכה בהם בשמי הבלונים, בואו נברך אותם בשם כל העלים. איזה
אני המלך, ועליי לשלוט בעם. ומי שעז להפריע לי, יצטער מאוד מאוד. רמסס, אחי יקר, אף אחד לא מנסה לפגוע בך, הכל בסדר, אתה מלך והעם יעשה בדיוק מה שאתה אומר. מושיקו, מוש. כן. זה אתה. נכון שלפעמים אתה קצת מקנא, שאולי אתה חושב שזה לא פייר, שאולי אתה רצית להיות המלך, יכול להיות? לא, לא יכול להיות, בכלל לא יכול להיות. אני שמח בשבילך, אתה תהיה מלך נהדר. אני כבר נהדר. נכון. סליחה, מה כולם מסתכלים? זו שיחה אישית. לכו, עצרו. עצרו. מה אתם עושים? מה אתם עושים? הם הולכים, אמרת להם ללכת. כן, אבל עם הגב אליי, הם הפנו את הגב למלך, זה עלבון. עלבון. חוק חדש. מהיום, איש לא מפנה את הגב למלך. איש לא מפנה את הגב למלך. רגע, אז איך הם הלכו? מה זה איך? עם הפנים אליי. הבנתם? לכו. קדימה, עופו מהעיניים. רמסס, אנחנו יכולים לדבר רגע באמת, סוסו? איך קראת לי? כמו שאני תמיד קורא לך, סוסו רמסוסו. די, משה, אתה לא יכול לקרוא לי יותר ככה. אבל למה? ככה אני קורא לך מאז שאנחנו ילדים קטנים. אני קורא לך סוסו רמסוסו, ואתה קורא לי? מושיקו חמוריקו. נכון. מה, שכחת? מאז שהפכת להיות המלך שכחת את השמות החיבה שלנו? די, מספיק. אני לא אוהב יותר את השמות החיבה האלו. מהיום אני המלך, ואם ישמעו אותך קורא לי סוסו רמסוסו, לא יכבדו אותי, לא יעשו את מה שאני רוצה. ויש לי אחריות על הכתפיים. אני צריך לנהל את העם. לנהל את העם. כן? מתי פעם אחרונה ראית את העם? למה אני צריך לראות את העם? למה אתה צריך לראות את העם? כי אתה שולט עליהם. אתה לא רוצה לראות אותם מקרוב? איך הם חיים? איך הם מרגישים? מה זה איך הם חיים, איך הם מרגישים? הם עם. הם עם. בלי רגשות, בלי רכבים, הם עם. והם שם כדי לשרת אותי. נכון, כדי לשרת אותך, ולאכוף אותך, וללכת אחריך ולמלא את כל רצונותיך. בוא נלך לראות אותם ביחד. מה אתה אומר? טוב, בסדר. מחר בבוקר סיור בפירמידות. יופי. וואי, תקשיבי, מה לא עושים בשביל להכיר את העם? אני לא מבינה, למה צריך להכיר את העם כשחם? אי אפשר להכיר אותם בחורף? טוב, לא טוב לי פה. חם פה נורא. אני בכלל לא מבין. למה באת לכאן? אתה באת לכאן להכיר את העם. תראה מה הם עושים בשבילך. תראה איך הם עובדים קשה. קשה לי להאמין שאני עדיין פה. אנחנו יכולים ללכת בכל רגע, אפילו עכשיו. רגע, אנחנו רק הגענו. איך אפשר ללכת עכשיו? הם מסתכלים עליך. הם מסתכלים כי אני מלך נהדר. אין ספק, אחי יקר, אתה מלך נהדר, אבל אתה גם מלך, והם בטח רוצים להתקרב אליך. הם בטח רוצים לדבר איתך. מה לדבר איתי? על מה יש לי לדבר איתם? אני לא מכיר אותם. נו, זאת ההזדמנות. אתה יכול להיות המלך שיגע בלב של העם שלו, ודווקא בגלל זה הם יאהבו אותך, ויעשו בשבילך הכל בהמון אהבה. בהמון אהבה? טוב, בסדר, נו, 1, 2, לא יותר. עד 1, עד 2, מהר. כבוד המלך רמסס, בבקשה ממך, הקל עלינו. העבודה סוחטת אותנו. הידיים כואבות, הרגליים כושלות. אוי. תראי, את צריכה לעשות ככה פעמיים בשבוע. מניקור, פדיקור, ואת תהיי כמו חדשה. הבנת? מה את תקועה? קדימה, לאמבטיה. עכשיו את, כן, את. כבוד המלך רמסס, אבא שלי נהרס בסופת החול האחרונה ואין לנו איפה לישון. אולי כבודו יוכל לדאוג לנו לקורת גג. בוודאי, קשי לחברת הבנייה של הפירמידות. או שבעצם עדיף לך פרויקט סביוני הנילוס. זה פרויקט נהדר, גם מיקום מצוין, וגם לא כזה יקר, חבל לך את הזמן. שמחנו לעזור, שלום. למה אתה עונה להם ככה? הם סיפרו לך דברים קשים, צריך לעזור להם. זה הם צריכים לעזור לי. אחי יקר, אתה המלך ולך לא חסר כלום. לך יש הכל, אבל הם עבדים, ואין להם שום דבר. בדיוק, הם עבדים, אז שיעבדו.
אתה עושה טעות. אתה עכשיו אמרת לי שאני עושה טעות? אל תטעה. אני עם הנחמדות גמרתי. וחבל למי שמזלזל בי. אני לא זלזלתי. אני רק אמרתי שאם מישהו מהבני עם שלך מגיע כאלה בעיות וצרות, צריך לפחות לנסות לעזור להם. הבנתי, אתה עוד שם. אני מזמן מיציתי. קדימה, לארמון. תודה על העלים של נילוס. בבקשה, תעזור לנו, משה! וואי, אני לא יכולה. תמשיכי לעבוד. אני לא יכולה, אני חייבת לשתות. מה אמרתי? תמשיכי. בבקשה ממך, אני מתחננת, תן לי הפסקה. אין הפסקות ואין עצירות. למה אתה מכה אותה? אתה לא רואה שהיא סובלת? אני עושה את העבודה שלי. מה, אתה חכם על חלשים, אה? בוא תכה אותי, לא אותה. איפה האיש שפגע בשוטר המצרי? הפצושה! אף אחד לא יתפוס אותי, אני נסיך מצרים. אבל משה, אני עשיתי מה שהייתי צריך לעשות. אבל מה שעשית אין חרינה, הם יענישו אותך. תציל את חייך, תברח. עברייה, חזרי לעבודה שלך. משה, תברח. מי את שתגידי לי מה לעשות? הקשב לי משה אהוב, לכל דבר בעולם יש סיבה. הצלת רק להשיב את הטוב ולהעניק מחדש את ההר. מה את מדברת? התמונה נהדרת למרה, אתה אומנם שאהבתי, אני לא כבש. ואתה להושיע את העם מהפרעה המצרי. איך נקרא סיפור כזה, זה לא שקר מזה. הצמחה עברייה, אני חושבת בתיה. נגדו של פרעה שגדל בארמון, על מצרי מכובד. הסתלקי! מיד. תקשיבי עוד רגע קטן, מה עם זה? לא לשבת להתבייש בי, כי המקום של כולנו קיים. תראה אתה ואנחנו אחים. שטויות. את חוזרת שוב ושוב על השקר הזה. אין לך זכות לדבר, אני מישהו אחר. נגדו של פרעה שגדל בארמון, על מצרי מכובד. הסתלקי! מיד. יברכך ושמרך, אלוקים לך בדרכך, שנחים לשבת בבטחה. תזכור את שמי, תנצור את דמותי, משה התחבא במדבר. הוא הסתתר שם בימים החמים או בלילות הקרים. הוא לא ידע מה לעשות. המחשבות לא יעזבו אותו. אני לא יכול לחזור למצרים. גם כאן אין לי כלום. מי אני? אני נסיך מצרי, או שאני באמת עברי, בן עם עבדי? פתאום משהו תפס את עינו. היה איזה שיח סנה והסנה בר, אבל לא נשרף. להבות רצדו, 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 אך השיח נשאר שלם. לפתע הוא שמע קול. היה איזה קול אלוהים שדיבר עליו. משה, משה, שן נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, קדוש הוא. מי אתה? אני אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, לך לפרעה בשמי, ואמור לו, שלח את עמי. אבל למה אני? אני בסך הכל בן אדם פשוט. כי אתה הוא האיש, שמעתי את כל זעקות הסבל של עמך,
אתה תלך להציל את העם הזה. אתה תלך את האור, ואתה תנהיג את העם מעבדות לחירות. איך ידע מה לעשות? מי יגיד לי מה נאמר? אולי הוא רק ויתקבל בנערים שלהם נדבר. איש קטן פשוט כמוני, איך יעמוד מולם? האם יהיה בי כוח להעניק ולאחד את כל העם? אם זה אני, אם זה גורלי, אלך לשם לי פחד ואתן את כולי. גם אל מול המכשולים, לא אני לא נשבר. אם אני הוא האיש האחד שנבחר, אם זה אני, אם זה גורלי, אלך לשם לי פחד ואתן את כולי. גם אל מול המכשולים, לא אני לא נשבר. אם אני הוא האיש האחד שנבחר. מה לעשות? אתם רק מדיניי, מה שיבקש יקרה, כל הכוח בידיי. שאיש לא ידבר פה, שמעתם צעקו. זה רק אני ושוב אני חשוב, כן טוב לא ברור. אם זה אני, אם זה גורלי, אלך לשם לי פחד ואתן את כולי. גם אל מול המכשולים, לא אני לא נשבר. אם אני הוא האיש האחד שנבחר. מהחיים אליך תישא אשא, אל חשת לי נתתי לו אהבה, ליבי מתמלא תקווה. אדם תהיה היקר, האחד שנבחר. זה לא כאלה שבנוני, נתן לכל תחכים, נתת להיות מנהיג שמך, המשך דרכך, תאהב שנבחר. זה אני, אלך לשם לי פחד ואתן שמיים רחוק, אם אתה הוא האיש האחד שנבחר, אם אתה הוא האיש האחד שנבחר. האחד שנבחר. זיגזג ויזרוק צבא בסנטרו, חתכור ורעש שולט. כל האלים אליכם אני קורא, תנו לי גם היום את הכוח להפנף. זה כוח על השמיים באש. זוזו כל הבשרים למדבר היבש. היינו כשנזל ושומע לבבור, והכי הכי הכי חשוב שתרגיש את כוחות הגישור. זה אצלי בידיים, זה אצלו בידיים, זה גורם לי לעוף, זה גורם לי לעוף. והכי הכי הכי חשוב שתרגיש את
מלך שלי, לרגל 7 שנות המלוכה, הרשה לי להעניק לך מתנה צנועה. תודה רבה. איזה יופי. מה זה? אבל מה זה? מי זה? למה באמצע המנוחה שלי? אין עכשיו קבלת קהל. רגע, אני מכירה אותך. את מכירה אותי מצוין, וגם פרעה מכיר אותי. אני לא מכיר אותו. מי אתה? אתה לא מזהה אותי? סוסו. מה? סוסו רמסוסו. משה? מה קורה פה? מושיקו, חזרת עלינו אחרי 7 שנים. איך אתה לבוש? תראי אותו. הוא לבוש כאילו אחד מאלו. עברי, אחד מבני ישראל. כן, בדיוק. טוב, אז תוריד את זה ולך תתקלח. תקשיבי, חרטומה, לא זיהיתי אותו. גם אני לא, זה נורא. חשבתי שהוא מישהו אחר. נכון, אני באמת מישהו אחר. אני עברי, בן עם העבריים. יופי. ואני קליאופטרה. עברי? כן, בתיה אימצה אותי כשהייתי תינוק. אני גדלתי כאן, התחננתי כאן. הארמון הזה היה כל עולמי, אבל זה לא מי שאני באמת. הדם שלנו לא אותו דם, אני לא מצרי. אתה רימית אותנו כל השנים האלו. אני לא ידעתי את זה באותו זמן. וחשוב לי שתדע פרעה, המקום הזה תמיד היה כמו בית בשבילי. ואתה תמיד תשאר אח שלי. ודווקא בגלל זה אני הגעתי לבקש ממך בקשה. בקשות זה לחרטומה. שלום, יצאנו לחופשה. משרדנו סגורים כאלה. נשוב לאחר החגים. תודה. שחרר את בני ימין. מה? שלח אותנו לחופשי. לחופשי? אני מבקש, שלח את עמי. ומי יסיים לבנות את הפירמידות? התשובה שלי היא לא. פרעה, אתה לא משאיר לי ברירה. מה הוא עושה? יואו! מה זה? חרטומה תעשי עם זה משהו, אני מפחד מנחשים. משה, מה זה? אתה נהיית פתאום פוסק. אתה מביא לי פה נחש. אני מביא לך 100 נחשים. אני מבקש פעם נוספת, שלח את עמי לחופשי. אני חושבת שהוא רציני. תגיד לי, אתה לא מתבייש לבוא לכאן, לארמון, שבו גדלנו כמו אחים, לבוא לכאן ולבקש ממני בקשות כאלו? אני לא משחרר את העם שלך, והשיחה הזאת הסתיימה. משה, עכשיו אתה יודע, כל מה שעשיתי היה רק כדי לשמור עליך. רק רציתי בטובתך. את ידעת כל הזמן ואת לא אמרת לי? הקשיב לי עוד לא מאוחר לתקן מה שנעשה. לכן פרעה אחיך היקר, תבקש מחילה וסליחה. אתה נולדת לחיות בארמון, אתה מצרי מחונן בן טובים. תחשוב שזה היה רק עוד חלום, בוא נמשיך במסלול לחיים. לא, אמא, אני מוכרח ללכת. זה חזק ממני. בבקשה, תביני. אני אוהבת אותך בנפשי, לכן אשלח אותך כמו ציפור לחופשי. אני אוהבת אותך בנפשי, לכן אשלח אותך כמו ציפור לחופשי. משה עומד למבחן. מבחן של רגע האמת. הוא צריך לשכנע את העם ללכת אחריו. האם הוא יצליח? האם הוא ימצא את מילים הנכונות שהגיעו ללב העם ויגרמו להם ללכת, להאמין בדרך שלו וללכת איתו? אחים שלי, הגיע הזמן לקום ולעזוב את מצרים. מה? אנחנו רגילים לחיי עבדות, והם המונים. אנחנו אולי מעטים, אבל יש לנו אמונה משותפת. אנחנו אולי מעטים, אבל אם אנחנו נקום, נתאחד ונלך ביחד, אף אחד לא יוכל לעצור אותנו. שנלך לאן? למה?
אנחנו נלך למדבר. באמת? תקשיבו לי, אם נהיה מוכנים לצאת ואלוהים יהיה איתנו, יותר לא נהיה עבדים, לא נעבוד יותר, לא נסבול. מה אתה מבין בסבל? עצרו בבקשה. משה הוא לא באמת נסיך מצרי. משה הוא בן עברים, והוא אח שלי. אני לא מבינה. כשגזרו גזירה להשליך את הבנים ליום, שמתי את משה בתיבה קטנה, ואלוהים שמר עליו. הוא אמנם גדל בארמון מצרי, אבל הדם שזורם בו הוא דם שלנו, הוא אחינו, ועכשיו הגיע הזמן שתקשיבו לו. אחים שלי בלבי, השמאל הרבבה, רוחות תקווה שוב מלשבות, צבא לפה נגמר, נכון אנחנו חוששים, כי מי הוא האדם שכולנו מבקש להתאחד לעם, בוא אחריי, כאחד, ביחד לא נפחד עוד לעולם. בוא אחריי, ביחד נתגבר ונהפוך לעם. בואו אחריו, כולנו כאחד, ביחד לא נפחד עוד לעולם. בואו אחריו, ביחד נתגבר ונהפוך לעם. לא נעזור, כאן יש לנו הכל. קומפנים מאוד ומה יש אבל כבר ואין נוכל לשרוד ביום בוער לא נוכל לחיות. בוא אחריי, כולנו כאחד, ביחד לא נפחד עוד לעולם. בוא אחריי, ביחד נתגבר ונהפוך לעם. בואו אחריו, כולנו כאחד, ביחד לא נפחד עוד לעולם. בואו אחריו, ביחד נתגבר ונהפוך לעם. בואו אחריו, כולנו כאחד, ביחד לא נפחד עוד לא נפחד, בואו אחריו, ביחד נתגבר ונהפוך לעם. כולנו כאחד, ביחד לא נפחד עוד לא נפחד, ביחד נתגבר ונהפוך לעם. ונהפוך לעם. פרעה, אני נותן לך הזדמנות אחרונה. שלח את עמי לחופשי. חבל, לא יקרה. פרעה, אני מזהיר אותך. מה? אתה מזהיר אותי? אם לא תשלח אותנו לחופשי, אלוהי ישראל, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, ינחית עליך מכות. נסיך המצרים לא מוותר, משה לאדמון חוזר, ויאמר לפרעה משה. שלח את עמי עכשיו. פרעה במבט מצרר, צועק, לא, לא אשחרר. אלוקים מנחית על פרעה מכות, מנחית על פרעה מכות. מנחית על פרעה מכות, אלו עשר המכות שהביא הקדוש ברוך הוא, על המצרים במצרים, דם שפתיך עם מרום, לראשית ברד הרבה, אשר מגן בכורות, אשר מגן בכורות. כעת אלוקיי, במטה שבידיי, הגה אותו אל מאוד, והם הפכו לדם, המים הפכו לדם. דם, מה זה סדר?
ואותות מנחית עוד ועוד מכות. עוד ועוד מכות, הלוך! בית, שכי, ברד! הרבה, חושך! המכה השיעית הייתה חושך, חושך ואפלה. 3 יממות ארוכות, אין אור במצרים כולה. אמא, איזה חושך? מה זה הפסקת חשמל? איזה חשמל? לא המציאו את החשמל! אז שמי שידליק את השמש, את הירח או איזה כוכב, מישהו, משהו. מי זה? משה זה אתה. שום דבר שעשית ושום דבר שתעשה לא יגרום לי לשחרר את העם שלך. שלומי תמיד! לא! אלו עשר המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, דם צפרדע ממרום, דרך שביל ברד הרבה, חושך מטות בחורות, חושך מטות בחורות. לא המשיך להתעקש, הגיע מורה הכי איומה שיש. בחוצות הלילה השחור, מת בכל משפחה הבן הבכור. נכנעתי, הבנתי. קח את העם שלך ותסתלקו מכאן עכשיו. פרעה, אני לא מאמינה, שחררת את העם העבדים לחופשי. זה לא אני, זה מושיקו. הוא לחץ עליי, לא הייתה לי ברירה. לא הייתה לי ברירה? מה זה אומר לא הייתה לי ברירה? אתה מלך, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. או שאולי אתה כבר לא יכול להיות המלך. היי, מה זה קשור? לא יודעת, אולי כבר אין לך כוח. אם זה המצב, אני חייבת לדווח על זה למועצת הפרעונים. לא, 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 מה פתאום? אני גדול, אני חזק, אני כתר המזרח! אז תתקן את הטעות הזו מיד. מאוחר מדי, הם כבר הלכו! מה זה אומר הם כבר הלכו? אתה מלך, אתה פרעה. ומי יעזור לסיים לנו לבנות את השפיץ של הפירמידה, את רחובות, את הכבישים? לך, תחזיר אותם מיד, לך! אבל איך? איך? תשיג צבא של חיילים שרוכבים על סוסים, הם ישיגו את בני ישראל ויחזירו אותם חזרה למצרים. חזרה למצרים? חזרה למצרים עכשיו. חזרה למצרים עכשיו. זה מה שאני רוצה, וזה מה שיהיה, וזה מה שאני מצווה. להחזיר את בני ישראל! לא, לא? למי אמרת לא? אל תעצור אותם. אחותי, אל תתערבי. כל השנים אני לא מתערבת, כל השנים אני שותקת. תן למשה ולבני עמון ללכת. תגידי, איך את בכלל מעיזה לצאת נגדי? זה הכל קרה בגללך. בגללי? כן, את הצלת אותו, את מישית אותו מהמן. ואת אפילו לא אמרת שהוא לא אחד משלנו. פרעה, אני מבקשת, אל תעשה את זה. הקשבתי, הפנמתי, סירבתי. יוצאים להחזיר את בני ישראל! מרים, משה, חייבת להיות דרך. אי אפשר לעבור דרך הים. המצרים, הם רודפים אחרינו. חיילים רוכבים על סוסים, הם יתפסו אותנו. משה, הרם את מותיך ומטה את ידך אל הים, ובקעהו. אל תירא ישראל, אל תירא